רוצה. עכשיו, אם אני רוצה רק את הכותרות, רק את השם של המחלקות, אפשר ללחוץ על, על המחלקה ולעשות collapse all, שימו לב. ואז אני קיבלתי רק מחלקות, וגם זה... שמתם לב מה קיבלתי פה? כן, לחצן ימני על שם, על אחד המחלקות לעשות בתמונה כבר? show, hide, less... למה פתאום בתמונה? לא, לא בתמונה, אני בקובץ. אז מה אתה עושה? קליק ימני על שם אחת המחלקות. קליק ימני על אחת המחלקות, show and hide, less compartments. לא, זה compartments. ולעשות collapsed all. קולאפסט אול, הוא סוגר, רק מראה לי רק את השמות. אפשר ללחוץ פה, שמים לב פה על הקשרים ההיררכיים פה בכפתור הכי ימני, ללחוץ והוא מסדר לכם כמה שיותר קומפקטי כזה. אתם יכולים לשחק בזה כמה שאתם רוצים. כן, היא לבאקג' אחד. אוקיי, ומזה גם אפשר לקבל את תמונה. לדוגמה, אם מישהו יש לו הרבה מחלקות, אז אפשר לקבל את תמונה של רק הקשרים בין הכותרות, ואם אני רוצה יום אל של כל מחלקה, אז לוקח את המחלקה היא הראשונה וגוזר כל התמונה בנפרד. הוא עושה לי לא את עול, אני אומרת לו רק שלו, הוא עושה לי אחת, נכון? לא, עוד פעם, את צריכה לעשות לחצן ימני, יש לכם show and hide last. נכון, עשיתי את זה, collapse all. יש את העול. עשיתי עול. לא, עול הוא עושה רק לאחר. הנה, collapse all. קליק, חדר לאט. נכון, נכון. אם אתה עושה את זה בחטא הלבן. כן. פה, בלבן הוא עושה לכולם. כן, ואפשר לקבל את התמונה. אפשר לקבל את התמונה. עוד פעם, באותה שיטה. ולשמור אותה במקום שאתם רוצים. לדוגמה פה אני בוחר שולחן עבודה. אוקיי, ואני קיבלתי, הנה תמונה ששווה 1,000 מילים. כן. אוקיי, סיימנו עם היום אל.